אזרחי ישראל, Граждане Израиля, אלו ימים של הכרעה. это אנו непростые עומדים дни. בפתחו של פרק חדש במערכה להבטחת עתידנו. צה"ל יצא הלילה למבצע עם כלבי, לתקיפת начали האיומים операцию האסטרטגיים של «Ам-Келави» איראן על По מדינת ישראל. уничтожению иранской ядерной программы. אנו במערכה היסטורית שלא הייתה כדוגמתה. Мы находимся זוהי в מערכה историческом גורלית моменте. למניעת איום קיומי מצד אויב המבקש להשמידנו. יצאנו למתקפה כי הגיעה השעה. הגענו לנקודת האל חזור. Мы пришли в точку невозврата. אסור לנו לחכות לזמן פעולה אחר. Мы не אין можем לנו ждать ברירה. другого момента, у нас нет выбора. ההיסטוריה הרחוקה והקרובה לימדה אותנו. Далекая недавняя история מול שאיפות научила нас, להשמידנו, אסור להרכין что ראש. перед лицом стремления ומתוך уничтожить нас כך нельзя נילחם склонять לשמירה על голову. קיומנו. Из этого понимания мы сражаемся за сохранение нашего существования. Свобода дается тем, кто готов נדרשים за нее כעת бороться. יותר מתמיד אומץ לב, Требуется больше, עוצמת чем רוח обычно, ואחדות בתוכנו. смелости и единства. אני מבטיח לכם שפעולותיו של צה"ל נעשות רק Я מתוך обещаю, что צורך все операции армии מבצעי обороны Израиля מיידי, צדקת הדרך ועשייה שכולה ביטחונית ועניינית. נדרש מאיתנו בעת הזו от нас требуется לבחור в בין данном ברירות этапе. קשות, ויהיו принимать בטוחים сложные כי решения. כלל ההחלטות נלקחות בכובד ראש. Все решения принимаются взвешенно. אזרחי ישראל, Граждане Израиля, אינני מבטיח לכם רק הצלחות. я не обещаю вам только המשטר האיראני ינסה успехи. לפגוע בנו בחזרה. Иранский режим попытается атаковать нас. הספיגה צפויה להיות שונה מזו שהורגלנו אליה. צה"ל נערך למתן הגנה מרבית צה"ל готовится לעורף дать הישראלי, максимальную ואני защиту. קורא לכם לגלות אחריות אישית, Я призываю вас проявлять משפחתית бдительность и וקהילתית ответственность, ולהישמע и להוראות. общественную, и прислушиваться к указаниям. אל המבצע אליו יצאנו הלילה נערכנו זמן רב. מדובר בהיערכות Мы חסרת готовились к תקדים этой операции של כלל הזרועות длительное והאגפים время. שהגיעה Речь идет о לבשלות беспрецедентной אל מול איום подготовке אמיתי וממשי. перед лицом угрозы. בעת הזו אני מבקש בשמכם לחזק את חיילי В это צה"ל время я וכוחות прошу הביטחון אשר פועלים בנחישות והתמדה בזירות поддержку нашим קרובות силам ורחוקות מאוד. безопасности. הם מגנים בגופם ובנפשם על כל אחד Они ואחת защищают מאיתנו. нас лицом, телом אנחנו и душой. מגייסים עשרות אלפי חיילים ונערכים בכל הגבולות. אני מזהיר שכל מי שינסה לאתגר אותנו Я предупреждаю, ישלם каждый, кто מחיר כבד. попытается бросить нам вызов, заплатит אנו высокую יוצאים אל цену. המערכה ביחד, כשמטרה אחת עומדת Мы לנגד вступаем в эту עינינו, кампанию вместе с одной להביא עתיד целью בטוח יותר обеспечить למדינת ישראל более ואזרחיה. безопасное будущее для государства Израиль и его באמונה, граждан. ביחד ובמאמץ С верой משותף вместе и общими усилиями ננצח. мы победим. 77 שנים מיום הקמתה של מדינת ישראל, 77 лет с момента מדינת העם היהודי, שקמה לאחר שואת עמנו, אנו עומדים שוב לגורלנו. בשונה מבעבר, אנו ניצבים מול אויב, в отличие כמדינה от других раз, וכמעצמה אזורית, от других עם צבא שאין לו אח ורע בעולם. מעבר לטכנולוגיות, אמצעי לחימה ושיטות הפעולה, אנו נושאים איתנו אלמנט ייחודי נוסף, והוא הרוח הציונית והיהודית הפועמת בנו.